אז כן, נראה לי הגיע הזמן לסכם את התקופה הזאת, כי אמנם באיזשהו מקום המרדף האחרון בעצם התקופה, שכביכול התקופה של המרדף אחרי משקלי וייטליפטינג הסתיים לפני חודשיים, אבל סוג של זה לא לגמרי הרגיש שזה מסתיים עד אליפות ישראל, כזה פחות או יותר, כי זה ממש סוג של מסכם את כל התהליך. אמנם הוא לא לגמרי, לגמרי, לגמרי קשור, אבל זה הרגיש לי שאני כאילו עדיין קצת בתוך התהליך הזה באיזשהו מקום. אז הסיכום מגיע עכשיו. אמרת שאולי כבר סיכמתי את זה גם לפני זה, אבל מרגיש עכשיו שזה ראוי לסיכום יותר נכון. אז באמת מאז, אפשר להגיד אפילו טיפה לפני קומפס 2000, לא, הרבה לפני קומפס, כשעשיתי את התחרות באנגליה, שזה היה ב-2019, ואני זוכר את זה טוב טוב, כי היינו צריכים בפעם הראשונה לטוס עם מסכות, זה היה משהו חדש, אז בידינו שאנחנו קונים מסכות, אנחנו טסים, אז זה היה לפני כ-4 שנים, והתחלתי שם ב-The European Championship, זאת אומרת שזה לא יהיה, שזה פחות או יותר כזה היה קרוספיט, וזה כן היה טיפה קרוספיט, אחרי תקופה שבה לא עשיתי קרוספיט, כי עשיתי את הריג'ונל והייתי קצת צרוף, אבל אז כזה התחלתי לחזור לכושר עוד פעם, החלטתי לנסות לעשות את זה שוב, סוג של, וזה, ואחרי זה די עזבתי לחלוטין את העניין. מי שזוכר, גם דיברתי על זה תוך כדי התחרות, אני פשוט לקראת סוף התחרות חתכתי לחלוטין, אמרתי לא בא לי, וסיימתי. ומאז אני די רודף את ה-weightlifting. הסוג של המטרה הייתה להגיע ל-140 ו-180, וזה היה יותר ארוך מהצפוי. זה היה חד משמעית יותר ארוך מהצפוי, כי זה כאילו תמיד הרגיש שזה די קרוב. אני זוכר שעשיתי, כן, באמת, לפני משהו כמו 4 שנים, אני זוכר שעשיתי סייקל ודפקתי 135 בסנאץ', 170 בקלין. באותה תקופה היה לי קצת בעיות ג'רקים, לא כל כך רציתי לעשות ג'רקים, לא רציתי לעשות ספליט ג'רק, הוא עשה לי קצת בעיות, אני קצת לא נעים בגב, הייתי צריך להחליף רגל, רגל קדמית כאילו ואחורית, אז עשיתי הרבה פוש ג'רק, ואני כן הייתי בכושר טוב יחסית, כאילו אני עשיתי פאור קלינים עם פאור קלינים 150 לזוגות ופוש ג'רקים 150 לזוגות, עשיתי את ה-135 סנאץ', וזה גם לא היה לקראת סוף הסייקל, אז תמיד הרגיש שהנה ה-140 הוא מעבר, הוא ממש מעבר לפינה, ואולי ה-180 נצטרך קצת יותר עבודה בשבילו, אבל זה הרגיש ממש קרוב. ואז אחרי זה אמרתי, אולי אני פשוט צריך להתחזק משמעותית, אז קצת הזנחתי את ה... זה הייתה טעות, אבל זה מה שהרגיש לי באותו רגע, וזה נתן לי את הדרייב לעשות דברים, אז כאילו זה סוג של עבד, אבל המטרה בראש תמיד הייתה עדיין להצליח 140-180, אבל סוג של ברחתי כזה, התחלתי יותר עבודת היפרטרופיה, תוך כדי הקורונה, כזה הרבה בודי בילדינג, אני זוכר שהגעתי ל-102 קילו, התחזקתי משמעותית ברגליים, עשיתי 250 low bar squat, עשיתי שלשה על 270 deadlift קלאסי, הייתי גם קצת מעורב בפאורליפטינג, עשיתי 300 קילו בסומו, התחרתי, סוג שניסיתי ממש משמעותית להתחזק, עשיתי פאור סנאץ' 125, עשיתי פאור קלין 160, מהבלוקים, אני זוכר שעשיתי ספליט ג'רק, 170, אז הכל הרגיש שזה זורם לכיוון הנכון, ואז התחלתי להתמקד יותר בווייטליפטינג, ולהיכנס לסייקלים שהם יותר מכווני ווייטליפטינג. אחרי העלייה הזאת ל-102, ירדתי עוד פעם לאזור ה-91,
כמו שאני כיום. אני זוכר שעשיתי אפילו תוכנית קצת אגרסיבית של וייטליפטינג של פעמיים ביום, לא באמת היה צורך בזה, אבל עדיין זה מה שעשיתי. על משקל 90, אני זוכר שזה הוציא אותי ב-165 קלין אנד ג'רק, 170 קלין ו-130 סנאץ', שזה במשקל נמוך יותר, כי את ה-135 עשיתי על איזה 97-96 קילו משקל גוף. אז הרגשתי שוב, אני בדרך הנכונה סך הכל, נכנסתי עוד פעם לבלוקים של לעלות טיפה יותר משקל, להתחיל שוב להתחזק, סוג של שוב את התהליך הזה, נכנסתי לעונה התחרותית יותר של הווייטליפטינג, וסוג של הלך לי ממש ממש יחסית טוב, וזה שוב, זה הרגיש כל כך קרוב. אני זוכר שעשיתי סך הכל מלא כניסות על 135 וכולם היו אחלה. אני זוכר שהייתה את התחרות באריאל של הווייטליפטינג ועשיתי שם 135, באליפות ישראל עשיתי 135, אבל ה-140 פשוט סירב להיות שם. אני זוכר שנכנסתי תחתיו פעמיים או שלוש אפילו, ופשוט זה כאילו היה מעליי והידיים שלי היו נעולות, אבל זה פשוט היה טיפ טיפה קדימה, טיפ טיפה אחורה. אני זוכר שהפלתי אותו אחורה, אני זוכר שהפלתי אותו קדימה, וזה היה מאוד מאוד מייאש, כי כאילו הוא חד משמעית היה שם, בוודאות שם. פשוט משהו לא עבד, clean and jerk. שוב עם הג'רק שעדיין היה טיפה בעייתי, כי רק השנה באמת עשיתי לו שיפור משמעותי. אני זוכר שעשיתי 170 יחסית יפה, 173 עם הג'רק, כנראה לא היה נחשב, אבל בשביל מיט-הד כמוני נחשב לחלוטין. ואז אחרי אליפות ישראל עשיתי 177 קלין. ובאימון, לפני אליפות ישראל עשיתי 137 סנאץ' שכן הצליח ואחריו 140 שלו. אבל הסוג של כאילו כל המרדף הזה, שנתיים וקצת אפילו, שנתיים וחצי של מרדף, ואני ב-137, 177, והג'רקם לא באמת, עשיתי נראה לי 170 מבלוקים, גם לא היה לי יותר מזה נראה לי, וזה היה סוג של מייאש, ואמרתי, אוקיי, אני צריך תמיכה. אני לא באמת חשבתי שאני חייב שינוי טכני, כי כאילו הגעתי עד הלום עם הטכניקה, שאולי היא לא הכי יפה והכי נקייה, אבל אני שם, ואני כן הייתי די יעיל ביחס לכוח שלי, ואני חשבתי, אוקיי, אולי אני פשוט צריך להתחזק טיפה יותר אגרסיבית, להוסיף איזה 10 קילו לסקווט, וזה מה שיעשה את השינוי. אולי אני כן פשוט צריך שמישהו יסדר לי את הטכניקה, אבל אני חד משמעית צריך שמישהו ייקח את ההחלטה הזאת. לא בא לי להסתובב במקום עוד שנה, כי תשמעו, לעשות כאילו, לעלות מ-135 אחרי שנתיים וחצי ל-137 מרגיש כמו די להסתובב במקום. זה עדיין צי ועדיין זה קצת מבאס. אחרי שנתיים וחצי אתה די מצפה לאיזשהו משהו טיפ טיפה יותר מהותי עם כל העבודה שהכנסת. אז לקחתי את המאמן וזהו, והשנה האחרונה הייתה מה שהיא הייתה. המון שינויים טכניים. בחלק הראשון של השנה לא הלך בכלל משהו, לדעתי פשוט לא הלך, אבל אחרי זה נכנסנו, זה התחיל להיכנס טוב יותר. מלא שינויים טכניים, אני חד משמעית בטכניקה הרבה יותר טובה, שונה, יותר קלאסית, יותר יפה, יותר נקייה, וזה השתלם. אני לא חושב שהתחזקתי, גם לא בדקנו את זה יותר מדי, כאילו לא באמת עשינו, לא באמת נתן לי אף פעם לבדוק את הכוח שלי, תמיד חתך לפני, וסוג של הבדיקה הכי טובה שלי במהלך השנה הייתה שעשיתי 3 מיניות ב-190 בקסקווט. השיא שלי לבקסקווט זה, מבחינת חזרות, זה 10 חזרות על 200 סט אחד. מיניות ב-190 הרגיש כמו, היי, אם הוא ייתן לי שבוע דילוד והכניס אותי לסט אחד מקסימלי ל-8 עד 10 חזרות, אני חד משמעית יכול לשים איזה 205 ואני די בטוח שאני אצליח. סתם שזה לא קרה. אבל, ומשם, ומאחרי ה-190 האלה, כאילו, זהו, הוא לא נתן לי יותר אפילו להיות קרוב לשיא היכולת שלי. זה תמיד,
היו דברים אחרים, וזה תמיד כאילו המשקלים של הסקוואט הם כאילו היו נמוכים יחסית, אבל בגלל כל העבודה הזאת מסביב ומלא קלינים ומשיכות, שזה תמיד הרגיש מספיק כבד, ואני חד משמעית לא הייתי מתמודד עם יותר מזה, אז זה כן היה מאוד, מאוד קשה קצת מנטלית מבחינת הסקוואט, כי כאילו לא נגעתי ב-200 קילו אפילו, כאילו פשוט באמת רוב העבודה שלי תמיד הייתה לאזור בממוצע 170, 175, וזה תמיד היה קשה, אבל זה תמיד היה קשה מן הסתם, כי פשוט דחפנו הרבה יותר עבודה בסנאצ'ים ובקלינים ובמשיכות, אז כל העומס הזה תמיד מגיע לסקוואטים, שאתה לא באמת בשיא שלך לסקוואטים, זה תמיד הרגיש כבד. אני זוכר שהיה איזשהו פעם אחת שהיה לי 185 על 5 וזה טס בטיל. אני כן זוכר שאחרי השמיניות על 190 האלה גם פעם אחת 5 על 5 על 200, שזה כן היה כבד, אבל זה הצליח. 5 על 5 200 זה גם אחלה, זה גם לא רע בכלל. והוא כן טען שאני סביר להניח על אזור ה-240 סקווט, אם הצלחתי את ה-180 קלין ואת ה-140 סנאץ', אבל שוב, אף פעם לא יצא לי לבדוק את זה. אז אולי השנה אני אכניס את זה. שוב, ירדתי במשקל, אז אני לא יודע עד כמה זה באמת יהיה אותו הדבר, אבל אחד משמעית בא לי להיות יותר במקומות האלה שבהם אני יכול לבדוק גם את הסקווט שלי, אז זה בטוח יהיה בשנים הקרובות, בין אם זה יהיה השנה, או בין אם זה בשנה שאחרי זה, בטוח אני אעשה את הבדיקות האלה. אז מפה לשם, הרבה התמקדות בווייטליפטינג. אני סוג של ניסיתי לשמר כושר כמה שאפשר, ועדיין לא לתת לו יותר מדי מקום בשביל שהוא לא יפריע לי, אז אתם יודעים, 20 דקות קל על האליפטיקל פעמיים בשבוע, עשיתי סוג של מטקונים עם דמבלים פעמיים בשבוע, אבל אפילו לא עם דמבלים כבדים, עם דמבלים של 15 קילו, עם דמבלים של 8 קילו, מטרה הייתה פשוט לזוז בין תנועות שונות, ונטו לעשות שימור יכולות ושימור תנועתיות מסוימת. כן עשיתי אינסטנט פוש-אפ סטריט, כן, אבל שוב, מעט מאוד עבודה, בעיקר לשמר את הדברים האלה, שימרתי פיסטולים, עבדתי על זה מבחינת איכות, עשיתי ישיבות בתוך הפיסטול, עשיתי טמפו פיסטולים, עשיתי פיסטולים מהארגז, ממש עשיתי פרוגרשנים מאוד עדינים, מאוד רגועים, לכל הדברים האלה. אז ככה שכאילו עשיתי מתח, עשיתי מגבלים, הדברים האלה היו שם בנפחים יחסית נמוכים, ונטו כדי לשמר, וכדי שאני, כשאני ארצה לחזור להיות יותר בקרוספיט, אז שיהיה לי את הבסיס הזה, שאני לא פתאום אכניס תנועות שהגוף שלי לא רגיל לעשות בכלל, אז זה הייתה המטרה של זה. אבל חד משמעית, דגש על ווייטליפטינג, אחרי הליגה הפצצתית שהייתה לי באזור אפריל, שעשיתי 100, הצלחתי 130 על הבמה, אבל אחרי זה נכנסתי, ופספסתי 135, אבל אחרי זה נכנסתי לחדר החימום, שמתי 135 והצלחתי גם אותו, זה היה יותר כזה בשביל עצמי, ולראות שאני בכיוון נכון. עשיתי 170 קלין אנד ג'רק שהרגיש קל, וכל זה על משקל 97-98, גוף. ואז אחרי זה עשינו בלוק שבו המטרה הייתה לעשות סיים. אז כאילו זה הבלוק היה, אנחנו הולכים לסיים אישים בסנאץ' ובקלין אנד ג'רק. זה המטרה של הבלוק הזה, וזה הורגש כמו המטרה של הבלוק. חד משמעית זה היה הכיוון. אז כמו שכבר חפרתי, 140 סנאץ', בום. 180 קלין, בום, 180 ג'רק מבלוקים, בום. לא חיברתי את הקלין והג'רק, אבל כבר דיברתי על זה שזה איכשהו לא הזיז לי יותר מדי, ואני כן הרגשתי את הפולפילמנט כביכול, ואת כל המרדף הזה סוג של הגיע לאיזשהו סיכום. אני, אחרי היום הזה, היה לי ירידת לחץ מטורפת, אני כאילו פשוט הכל השתחרר, וזה היה, זה הרגשה מדהימה, לרדוף אחרי משהו, להצליח להשיג אותו. אנחנו אף פעם לא באמת יודעים איך נרגיש אחרי שנשיג אותו, ומה היו השלכות של זה, איך נרגיש עם זה, נרצה יותר, נרצה להפסיק, מה זה אומר. וכן, כמו שכבר מן הסתם חפרתי, לא מדגדג לי למשקלים יותר כבדים. העבודה לזה, ההקרבה לזה היא ענקית, אני לא מרגיש שאני שם בשביל לתת את זה, וגם לא בא לי יותר לתת את זה, כי אני יודע שזה נלקח ממקומות אחרים. אני לא סבא, אבל עם זאת אני גם לא בן 23, יש לי ילד, משפחה, קריירה, מלא אחריות, כן? וזה מרגיש כבר לא במקום. גם לעשות בחירה כזאת
אני כבר בשנה האחרונה סוג שהרגשתי המון רגשות אשם שאני רודף אחרי דברים כאלה שהם בתכלס לא משמעותיים בכלום, זה לא משנה כלום בסופו של דבר. העובדה שעשיתי 140 סנאץ', 180 קלין ו-180 ג'רק, זה חסר משמעות, כן? כאילו זה לא אומר כלום, זה כלום, זה מאוד אישי וזה, אין לזה שום דבר. זה לא שאני איזשהו ספורטאי וייטליפטינג והגעתי לבמה ועשיתי משקלים שהביאו לי מדליה כזו או אחרת וזה איזשהו משהו יותר גרנדיוזי. לא, זה מאוד אישי, זה מאוד פרטי, זה מרדף אישי, ובגלל שזה כל כך אישי ומאוד פרטי ולא קשור לאף אחד או לשום דבר מעבר אליי, אז חד משמעית רגשות שם היו מעורבים שם. וכן, אז אחרי ההורדת, הירדת מתח הזאת, החלטתי שזהו. זה לא שאני מפסיק להתאמן, אבל אני חד משמעית לא רודף יותר. אני כן רוצה להצליח לעשות את המשקלים האלה עוד פעם, ואני כן רוצה להצליח אותם עוד פעם עם משקל גוף נמוך יותר, אבל מנטלית זה שונה. גם אם אני לא אצליח, אני שלם עם זה ואני בסדר. גם אם אני לעולם יותר לא אגע למשקלים האלה, אני גם סבבה עם זה, למרות שאני באמת מאמין שאחרי שמשיגים את זה פעם אחת, מנטלית זה שונה, ויותר קל להשיג את זה בפעם השנייה. וגם הגוף סוג של זוכר, אז הרדיפה אחרי זה מבחינת יכולות פיזיות היא יותר קלה, כי אם יש לנו את היכולת הזאת ולשחזר יכולת, זה לא כזה קשה כמו לבנות אותה, אבל אז מה אני אגיד? והחלטתי שאני רוצה יותר ליהנות מכל מה שעשיתי ב-17 שנה שב-17 שנה בניתי את כל היכולות שלי כיום, ואני רוצה סוג של פשוט לחוות אותם, ליהנות מהם, וזה הסיבה שאני יותר חוזר לכיוון הקרוספיט, כי זה מאפשר לי בעצם להחזיר את כל היכולות האלה שבניתי לאורך השנים, ליהנות מהם, להתחרות פה ושם, להציב יעדים ריאליים שאני לא צריך לצאת מגדרי בשביל להגיע אליהם. אני לא הולך כאילו לכוון לגיימס, כי אני לא רוצה להשקיע את כל העבודה והזמן הזה בגיימס. אני כן יודע שלהגיע לסמי פיינל זה משהו שכביכול כבר עשיתי, והכושר שלי הוא כן יכול להיות שם, ואני כן יכול להיות ברמה הזאת, אז אני שם את זה כביכול כמטרה, וכל מיני דברים כאלה, ופשוט ליהנות מהיכולת שבניתי עד היום. אני מניח שאני אשתפר בדברים מסוימים, אני פשוט לא הולך לרדוף את זה. אני לא הולך לעשות עוד פעם מסע כזה שאני רודף אחרי משהו, ואני פול טיים על זה, ואני שם דברים בצד בשביל זה, חד משמעית לא. פשוט הולך לעשות מה שבכיף שלי, אז כרגע בכיף שלי זה לחזור לכושר, לרדת במשקל, להיכנס לסמי פיינל, ליהנות מהטיסה הזאת והחוויה בחול, ויכול להיות שאחרי שאני אסיים את זה, הכיף שלי יהיה עוד פעם להיכנס ליותר לכוח, לעשות איזשהו סי בבק סקווט, לעשות איזשהו סי בדדליפט, ולהקדיש את הזמן לזה, ואולי, לא יודע, אולי משהו אחר. אני חד משמעית עדיין בתוך וייטליפטינג, אני הולך לעשות את הליגות, אני הולך לעשות את אליפות ישראל הבאה, כנראה במשקל גוף נמוך יותר, בקטגוריית משקל גוף נמוכה יותר, אז כל זה חד משמעית בעתיד שלי. אני כן הולך להמשיך לחשוב על הטכניקה וכל התיקונים שקיבלתי, וזה חלק מה, אני אוהב לעשות את זה, זה חלק ממה שאני ומה שאני עושה ביומיום, באימונים, אז זה לא שזה הולך לאיבוד, פשוט מנטלית המבנה אחר. אז זהו, באמת אליפות ישראל, אחרי שחפרתי על כל הבקראונד, נשקלתי בבוקר באליפות ישראל 91.4, היום כבר נשקלתי 90, אבל סביר להניח שזה בגלל שלא באמת כל כך אכלתי אתמול. הייתי קצת, אחרי האליפות הייתי צריך לנסוע לסבתא, עם סבתא הייתי צריך ללכת לקניות, אחרי זה לאסוף את קהל, להתארגן, לעשות הריצה, לנסוע בחזרה הביתה. פשוט קצת צפוף, לא מצאתי את עצמי יותר מדי אוכל עד הערב לפני השינה. זהו, פתחתי את הבוקר עם מתקון ועבודת פיסטולים. מי שרוצה לראות בדיוק מה עשיתי, אז מן הסתם האקסל הזה פתוח לכולם ואני מעדכן אותו. לינק בביו אצלי באינסטגרם. אז הכניסות היו, אני הגעתי הכי מוכן שאכלתי להיות מבחינת אומנם שלוש שבועות לפני הייתה לי ירידה פסיכית ביכולות, וכאילו הכל התנגש בי, היה לי איזשהו וירוס בבטן, וכל הדברים הנלווים לווירוס בבטן. הייתה ירידה פסיכית ביכולות, אני הייתי על הפנים, סחפתי את זה איזה שבוע וחצי עד שהתחלתי להתאושש, ולא ידעתי אם אני בכלל אגיע מוכן בצורה כזו או אחרת לתחרות, אבל חד משמעית הגעתי הכי מוכן שאפשר להיות ביחס לכל מה שקרה, זאת אומרת ביחס
לכל הירידה הזאת במשקל בחודשיים האחרונים, ביחס לכל התפקוד הלקוי בשלוש שבועות האחרונים, לא יכולתי להגיע יותר טוב מזה. הגוף שלי לגמרי היה מוכן לאזור ה-130 סנאץ' ואזור ה-165 קלין אנד ג'רק. הוא פיזית היה מוכן לזה. אבל תחרות, זה תחרות ודברים נדפקים בתחרות. אני ויאן, יאן מרגוליס היינו האחרונים במקצה. הסוג של הכניסות שלי היו רצופות, ואז הוא היה נכנס. היו לי כניסות יחסית רצופות. הוא היה נכנס אולי רק באמצע פעם אחת, נהיה לי בקלינים, בקלינים ג'רק, אבל בגדול די רצוף, ואז גם אצלו היו כניסות די רצופות. הילד ממש מדהים, היה כיף לראות אותו עושה את הסנאצ'ים, זה היה ממש מרשים. אבל אז עשיתי 123 סנאצ', הרגיש כמו כלום, בחימום קצת דפקתי והיו לי קצת פספוסים, פשוט לא הייתי מחובר למות. כאילו לא סינכרנתי את הכמות כוח שאהבתי אותו למעלה והכניסה מתחת, ואז התחלתי לנסות לבסט את הדברים האלה, וכי זה לא הלך. היה לי כזה שעשיתי צעדים אחורה כי הוא היה הולך אחורה, הפלתי קדימה, שזה יכול להיות פשוט בגלל שבאמת בשבועות האחרונים לא הייתי במשקלים האלה, והייתי במשקלים יחסית נמוכים יותר, כי באמת התפקוד שלי ירד, אז לא הייתי רגיל לבסט את היכולת הזאת, שזה לא אידיאל, אבל זה מה יש. אז 123 טס, 127 פספסתי, אשמתי לחלוטין באמת על כלום, על זה שפשוט לא התרכזתי מספיק. אז 127 אחרי זה היה אחלה, והיה טיפה אחורה והייתי צריך לעשות צעד אחורה, אבל זה כאילו, זה סך הכל היה אחלה, מתפרץ מאוד. אז אני כן הרגשתי שכביכול מבחינת יכולת אני 130 היה שם. בסה שרק לא דפקתי את הכניסה השנייה ולא הייתה לי את ההזדמנות לעשות את ה-130. קלינים, וואו, הם פשוט, כאילו, הקלינים עפו ביחס לירידה במשקל, לכל מה שקרה, אני הרגשתי מאוד חזק בקלינים, אני קמתי מהם ממש סבבה. הג'רקים היו גם קצת, פשוט לא זרמו, פשוט לא היו שם, אבל עדיין, 155, כניסה ראשונה, הרגשתי שזה לגמרי סבבה. אבל כנראה הייתה לי לחיצה במרפק, או יותר נכון, לא בדיוק לחיצה במרפק, כמו תפסתי אותו, ואז היה לי כאילו סוג של נחיתה, ואז לחיצה קלה, אז פסלו לי את החזרה הזאת. כמעט ולא רואים את זה בסרטון, אבל הסרטון באיכות לא משהו, אז הייתי צריך סוג של לעשות את הכניסה הזאת עוד פעם, פשוט כדי לקבוע את את הניקוד הראשוני הזה, כן? כדי לא לקחת סיכון ולעלות משקל ולפספס גם אותו. אז 155 עוד פעם כניסה שנייה, ואז יאן נכנס ב-157, אז היה לי טיפה הפסקה לפני 160, אבל כן, כבר כאילו סוג של זהו. לא, כאילו משהו, כאילו כבר הרגשתי את הפספוס. כבר הרגשתי שזהו, זה לא באמת משנה, וזה חד משמעית משפיע. אני כן הרגשתי ביכולת לעשות 165 באותו יום, אבל בגלל שלא באמת היה לי הרבה מנוחה אחרי ה-155, את ה-155 עשיתי פעמיים די רצוף, ואז לא באמת היה לי כזה הרבה מנוחה, סך הכל כניסה אחת בינינו לקראת ה-160. אז גם כזה בפנים לא באמת הייתי שם, לא באמת, לא כמו בליגה, אני זוכר שבליגה עשינו כניסה 160, זה אף. ואז אמרתי, אני רוצה לעשות קפיצה גדולה כי הרגשתי אש, אבל אני אפספס את הכניסה השנייה, ואז אני מלא זמן לנוח, איזה 3 דקות, ואז 170 אף. אבל כן, זהו, נכנסתי ב-160, פספסתי את הג'רק הקלין, אבל ממש, עלה ממש סבבה. וזהו, וככה זה נגמר. מקום שני, סך הכל, ביחס, שוב, לכל מה שקרה, אני די סבבה, לא כיוונתי, כמו שאמרתי, כאילו כל הלחץ וכל הפיק של המטרות weightlifting, סוג של הגיע חודשיים לפני. אז סך הכל, אני לא מאוכזב, תפקדתי יותר טוב ממה שציפיתי שאני אתפקד כשבועיים לפני, וסך הכל, כן הצלחתי להתאושש ולהגיע בפיק של היכולת שלי באותו יום.
אז אבל תחרות זה תחרות, זה לא כמו אימון, ודברים משתבשים ואין מה לעשות, צריך לזרום עם זה, אבל סך הכל היה אחלה, ממש חוויה כיפית. המלווים ממש עזרו, ניקיטה ממש ממש עזר והצליח לפקס אותי, בר היה שם וגם ממש עזר, הם עזרו לי עם הכניסות, סוג של כיוונו אותי בחימום, וזה כיף, זה כיף, אתה מרגיש כמו אתלט, אתה מרגיש כמו ספורטאי, וזה למה החוויה הזאת של הווייטליפטינג היא כיפית לי כל כך, ולמה אני אוהב לעשות את התחרויות האלה, למה אני אוהב ללכת לליגות, למה אני אוהב לעשות את האליפות ישראל. זה לא כל כך בשביל הפודיום, זה לא כל כך אפילו בשביל השיאים האישיים, כי אני למה שאני, לדעתי אני מתחקד טוב בתחרויות, ואומנם גם אם אני לא בהכרח עושה סי אישי בתחרות, אני חד משמעית מצליח להגיע קרוב מאוד לסיעים שלי בתחרות. אז אני כן מצליח בדרך כלל לתפקד יחסית טוב בתחרויות, אני כן מגיע מאוד קרוב לסיעים שלי, גם אם אני לא משחזר אותם, או גם אם אני לא משפר את הסיעים שלי, שזה בסדר. לא תמיד עושים סיעים בתחרויות, חד משמעית לא אחרי ותק כזה של אימונים, זה לא כמו מישהו שסוג של זה הזדמנויות שלו לעשות סי, כי הוא יחסית חדש ועושה יחסית הרבה סיים, אז זה סך הכל סבבה ואני מבין את זה. אז הסיבה שאני הולך לדברים האלה, כי זה באמת מרגיש לך כמו, כאילו אתה לא סתם עושה את זה רק באימונים, אלא אתה גם סוג של, יש לך את ההזדמנות להרגיש כמו וייטליפטר, להרגיש כמו ספורטאי שאתה בא לתחרות ויש לך את המאמנים שקצת סוג של מנהלים אותך שם, וסוג של מוציאים אותך על הבמה, וסוג של מנהלים לך את הכניסות. הדרמה מסוימת, כמובן שכאילו אני יודע איך החימום שלי נראה, אבל הם עוזרים לי עם הזמנים. וסוג של פידבק. פידבק שתמיד יכול לעזור לפקס בן אדם. מן הסתם ש... נגיד, אם אני נכנס לאמן מישהו בתחרות שאני אף פעם לא ראיתי, לא, או בקושי לפחות ראיתי אותו מתאמן, לא באמת יודע מה נכון להגיד לו, אבל יש דברים אוניברסליים שאפשר לשים עליהם לב, שכאילו יכולים לפקס בן אדם, אם הוא לא מסיים משיכה, אם הוא לא מספיק אגרסיבי, אם הוא עושה איזה שהם טעויות, שקל כזה פשוט להכניס אותו, היי, כאילו, תנסה להתפקס, אתה פשוט צריך לסיים משיכה, אתה פשוט צריך, תן לו יותר, תישאר יותר מעל המוט, תן לו יותר גובה, כל מיני דברים כאלה, וזה חד משמעית עוזר שמישהו עושה את זה מבחוץ, ביום כזה, וסוג של מנהל אותך. אז זה כיף, חד משמעית כיף. אני ממליץ לכל אחד שהוא עושה וייטליפטינג בצורה כזו או אחרת, גם אם זה תוך כדי קרוספיט, אני חד משמעית ממליץ לחוות את החוויה הזאת, גם אם אתם לא מגדירים את עצמכם כווייטליפטרים, וזה לא שאתם הולכים ללכת לאליפויות עולם או משהו כזה, זה נחמד, זה באמת נחמד. אז זהו, זה לסיכום של תקופה, כזה סייד נוט, אני סוג של אחרי כל התקופה הזאת יצא לי קצת לחשוב על החיים שלי וכאילו איפה אני נמצא, ואני כל כך מבסוט, כאילו אני כל כך במקום כל כך טוב, אני במקום כל כך טוב, אני כל כך מבסוט ואני כל כך שמח שאני נמצא איפה שאני נמצא, ושאני יכול לעשות את כל הדברים האלה, ואני יכול לעבוד במה שאני אוהב לעבוד בו, ואני יכול לעזור לאנשים לעשות דברים שאני אוהב לעשות ושאני נהנה לעשות ושאני נהנה להצליח בהם, ולייצר מספיק הכנסה מזה ולהצליח לחוות את החיי יום יום כמו שאני חווה אותם, שאני גם עובד במה שאני אוהב לעשות ואני גם עושה את מה שאני אוהב לעשות, ואני אשכרה יכול להשקיע את הזמן הזה גם באימונים ובשיפור יכולות וליהנות מזה, וגם לעשות את זה בשביל אנשים אחרים, זה כאילו מרגיש כל כך בר מזל שאני אשכרה נמצא במקום הזה, ועל הדרך כאילו פאקינג בית בצפון, אני מבסוט על העולם שאני בבחור השקט הזה, כאילו אני כל פעם שאני נמצא בתל אביב יש לי חרדה, כאילו מרוב שכל כך הרבה אנשים מסביב וכל מלא רעש, ואני ואני נשוי ויש לי את קאי, ואנחנו כאילו בבית הזה, ואנחנו חושבים על העתיד, וכל זה תוך כדי שאני, אמנם תמיד יש אחריות ויש לחץ, כי אין מה לעשות, מיסים, כסף, הכנסה, חובות, דברים כאלה, פתאום דברים שצריך לקנות, פתאום דברים שצריך לעשות, אבל עם כל זה אני עדיין סוג של די צ'יל, והחיים מאפשרים לי להיות די צ'יל, ולא להיות לחוץ מדי, זה חד משמעית פריבילגיה, ואני
ויכולתי לעשות את כל המסע הזה בשלוש וחצי, ארבע שנים האחרונות, במקביל לכל הדברים האלה, זה פשוט, זה פשוט מדהים. וחד משמעית לא יכול להתלונן, ואני חד משמעית מבסוט. כן, זהו, חצי שעה של חפירה. היה לי אפשר לסיים. אז לסיכום, סיום של תקופה. ועכשיו קרוספיט. נראה לאן נגיע. ויהיה כיף. אני רוצה ליהנות מה... פשוט לעשות כיף. תכלס. פשוט לעשות כיף. לא להיות לחוץ יותר על כלום. לא להיות בסטרס, כאילו ישנתי מספיק ויש לי אימון כבד, שום דבר כזה. פשוט ליהנות. להרגיש טוב עם עצמי. וזה סוג של ערה חדשה. לא הייתי במקום כזה הרבה זמן. הרבה זמן הייתי במקום כזה. תמיד הייתה רדיפה של משהו בשנים האחרונות, אז זה מעניין. מעניין איך זה יראה, מעניין איך זה ירגיש, מעניין מה יצא מזה. מעניין מאוד. יאללה.